אבל בינתיים, כי כל הזמן יש דברים חדשים, יש מפלגה חדשה גם, בשם הציבור החרדי, שמודיעה על ההתמודדות ומכוונת על קהילת חרדים עובדים. במערכת הפוליטית אמנם לא מעריכים שהיא תעבור את אחוז החסימה, שריפת הקולות מסתמנת עשה להיות בדיוק המנוף שייצר להם שריון בש"ס או ביהדות התורה. אנחנו דורשים מהמפלגות החרדיות להעניק לנו ייצוג כדי שנטפל במה שמטריד את הציבור מטעם הציבור, ובכדי שנטפל בו ביעילות, באחריות ובקידוש שם שמיים. ומוטי לייטנר, אתה איתנו, שלום. שלום. אז מה המטרה? המטרה באמת להגיע ולרוץ, למרות שסיכוי לא גבוה לעבור את אחוז החסימה, או באמת לקבל שריון, כי יש לכם כוח שאתם אומרים שעומד מאחוריכם? הדרישה שהצגנו, בדיוק כמו שרואים בסרטון שהוצג זה עתה, פונה למפלגות החרדיות ואומרת להם, הציבור החרדי לא מיוצג. הבעיות והמצוקות שלו לא מטופלות, ולכן אנחנו דורשים, תנו לציבור ולנציגי הציבור החרדי להיות בתוך המפלגות החרדיות, כדי לטפל בבעיות באופן אמיתי. ש"ס ויהדות התורה? יש העדפה כלשהי? הבאנו נציג בין עדות המזרח, ואנחנו קוראים לש"ס לשלב אותו. והקריאה שלנו היא לשלב ביהדות התורה גם כן נציג שמייצג את הקהילות שמשתלבות באופן אינטגרלי ביהדות התורה. אבל בכל צורה שתהיה לציבור החרדי תהיה נציגות בכנסת הבאה. ונעשה את מה שנדרש לשם כך. מה עם נשים? דרך שעושים במדרגות, אנחנו לא מנסים לעשות במעלית. כלומר, לא באנו לחנך את הציבור, וזו בדיוק הבשורה שלנו. באנו לתת ייצוג לציבור, באנו לתת לצרכים שלו פתרונות, ובאנו לשרת אותו. אבל אתה יודע, גם במדרגות בסופו של דבר מגיעים לאותו יעד. השאלה האם, בסדר, אולי לא בבחירות האלה, אבל בעצם בחירות הבאות, זה נראה לך כמו יעד ריאלי? לא עכשיו, בעוד 5 שנים, בעוד 10 שנים? הציבור יחליט, ואני מקווה שכן. אבל לא באנו לחנך את הציבור, ואנחנו ניתן לו מענה למצוקות הכואבות ביותר שמטרידות אותו כיום, ואם בעוד 4 שנים נסתכל אחורה ונראה מה המצוקות שכן פתרנו, ומה האתגרים שעומדים בפני החברה החרדית ובפני מדינת ישראל, שאותם כן הצלחנו לפתור, אני אהיה מרוצה מאוד. אני יודע לחיות כרגע... נגיד ולא תקבלו שריון, אני חייב לשאול אותך, נגיד ולא תקבלו שריון, אתה חושב שיש אפשרות שמאחורי הפרגוד, המצביעים החרדים ישימו לכם פתק, למרות שזה בניגוד לכל מה שהסביבה שלהם עושה, יש סיכוי כזה? אנחנו לא יצאנו לדרך ולא עושים את המהלך הזה, שדורש הרבה מאוד משאבים, אנרגיות וכוח אדם, על בסיס חלומות. למדנו לעומק, חקרנו, עשינו מחקרי איכות ומחקרים כמותיים, והבנו בדיוק שבעת הזו גם הגיע העת לעשות וגם יש פוטנציאל גדול מאוד. הציבור שלנו מבקש מאיתנו, אנחנו רוצים פתרון טוב יותר. ולכן הדרישה הזו הוצגה, ואנחנו מקווים שהיא תענה. אלי, איך אתה רואה את הדברים? כי צריך להגיד, ומאוד לך שגם אתה תגיד את זה בעצמך, בסוף גם אתם מביעים, גם בסוגיית הגיוס, עמדה שהיא מאוד מאוד דומה למפלגות החרדיות, כן לגיוס של מי שלא תלמיד חכם, אז איפה השוני פה? והאם בכלל יש לזה קהל? יש שוני, אבל אני מציע שנעלה קומה מעל ונסתכל על התמונה הרחבה. מוטי לייטנר הוא מייצג תופעה. אנחנו רואים בשבועות האחרונים 3 מפלגות חרדיות חדשות. הציבור החרדי של לייטנר זה היוזמה הכי רצינית, עם הרבה מאוד כספים של תורמים אולי, אני לא יודע, אנחנו רואים קמפיין מאוד אגרסיבי. אני חושב שמה שהם פונים לגפני ודרי תשריין אותנו, לדעתי זה בעיקר להכשיר את דעת הקהל החרדית, להגיד, הנה ניסינו, והם לא הסכימו, כולם יודעים שדרי וגפני בחיים לא ייתנו להם מקום, ואז יהיה להם לגיטימציה פנימית להקים עוד מפלגה, לצד עוד 2 מפלגות, למוטי יש סיעה עצמאית בבית שמש, גם למפלגות החרדיות האחרות באות על בסיס סיעה עצמאית, ויש כן שינויים. הם לא כפופים למועצת גדולי התורה, הם לא גפני ודרי, הרטוריקה זה אותו רטוריקה, אבל כשגפני, דרי והחברים שלהם אומרים, אנחנו אומרים מי שלומד לא צריך להתגייס, הם מכוונים לכולם עובדתית. הם אחרת, הוא עצמו דוגמה אחרת, וכל מי שנמצא שם, לכן אני לא יודע מי מהם יגיע לכף סיום, אני לא יודע אם הם יתאחדו, יש פה בהחלט קול אחר בשטח, וכמו שאמרת בפתיח, זה יכול לשרוף במרכאות, אם הם לא ייכנסו פנימה אף אחד מהם, כן. 10,000 קולות. מוטי, אתה מגדיר את עצמך ואת המפלגה כחלק מגוש הימין, נכון? תומך בראש הממשלה בנימין נתניהו. החרדי נמצא בגוש הימין, ואנחנו... יש כבר דיבור עם הליכוד, עם ראש הממשלה עצמו, כי אתה יודע, אם אני מסתכלת על זה בעיניים תמימות, זה אינטרס מאוד גדול של ראש הממשלה, שתהיה מפלגה כמוכם, שבוודאות תלך איתו, שלא מחרימה אותו, שיכולה להביא איתה איזשהו קול חרדי. הייתי אומרת אפילו אינטרס גדול מאוד מאוד מאוד. אני מודאג משני דברים. אני מודאג מזה שיש קולות בתוך המפלגות החרדיות כיום שמפקפקות בהמשך השותפות עם גוש הימין, ואני מודאג מכך שציבור גדול מאוד שרואה את זה, לא יצביע בבחירות הקרובות. אבל לא שאל אותך מה אתה מודאג. שאלתי אותך, היו לך שיחות עם ראש הממשלה נתניהו, או עם מי מסביבתו? מכיוון שזה יגרום לדיכוי ההצבעה בחברה החרדית,
ומכיוון שזה יגרום למצוקות שלנו להחמיר עוד יותר, אנחנו מבינים שאנחנו עושים עכשיו מהלך שגורם לציבור להתלכד, להתאחד, ולהצביע בהמוניו לגוש הימין. אבל היו לך מגעים עם ראש הממשלה, או מי מסביבתו? שוחחנו עם לא מעט גורמים. גם במפלגות החרדיות? ומבינים שאנחנו עושים את המעשה הנכון בעת הזו. טוב, תשובה מאוד מעניינת לשאלה הזו. אגב, ההתחמקות, צריך להגיד על השאלה לגבי נתניהו סביבתו, והאם דיברו איתכם. זה לא הבדל של טרמינולוגיה וסמנטיקה, זה הבדלים מהותיים. אנחנו באים ואומרים שאנחנו צריכים לקחת אחריות על עצמנו, על החברה, וגם על המשמעות של חברה חרדית בתוך מדינת ישראל. השאלה האמיתית היא, מוטי... וזה אומר שמי שמתגייס לצבא צריך שיהיה לו פתרון חרדי. חטיבת חשמונאים צריכה להפך לאוגדה. פתרונות תעסוקה צריכים להיות מוגשים, ולא להסתכל עליהם כסוג ב' ולהגיד להם, תלכו. מוטי, השאלה האמיתית, יונה, היום, כדי להיכנס לכנסת, צריך איזה 150,000 קולות, אתה בטח יודע יותר. איך אתם הולכים להביא את זה? זה בסוף השאלה, אתם מכירים את המשוכה, היא מאוד גבוהה, זה השאלה האמיתית. איזה מנוף יש לכם על המפלגות החרדיות? אין לכם מנוף על המפלגות. רק עצמאי, אין להם מנוף. נכון? כן, טוב, אולי הפרגוד, אבל תקשיב, אני חושבת שאפשר היה לנהל את הדיון הזה עוד הרבה זמן, אבל אנחנו צריכים לצאת להפסקה. תודה רבה.